ז'ואן גרסיה בשער, אראוחו, בלדה, קוברסי וקונדה. אלה פותחים בהגנה, פדרי, דני אולמו, פרנקי דה יונג בקישור, לבנדובסקי, רפיניה ולמין ימל. במידה רבה, ההרכב הכי חזק, תחליף את איניגו מרטינס באראוחו, וזה כנראה הרכב שירוץ השנה הזו. כאשר בצד השני, שוב, השמות המוכרים, אנדרסון אוליביירה, שחקן ברזילאי שהגיע העונה, ג'סי לינגארד, מלך השערים של הקבוצה, וקים ג'ינסו, מספר 22, שחקן הנבחרת, שהיה במונדיאל האחרון, שיחק בכל המשחקים של קוריאה, עם עבר בהופנהיים. ספירה לאחור. אז יצאנו לדרך. מסירה טובה. אבל יציאה של ז'ואן גרסיה. כדור. פדרי. הולך משם לשער פדרי, אבל הכדור הזה בחוץ. טוב, ברצלונה באה ליהנות. אנחנו שמחים. פעולה טובה. קונדה עם כדור נהדר לעבר פדרי שעושה תנועה יפה מאוד לעומק הרחבת השישים. עדיין שלו. למין ימל הולך לשמאל, עדיין למין ימל נופל ברחבה. לא. הייתה עבירה לדעתי מחוץ לרחבה הראשונית. בינתיים לינגארד שומר אותו במגרש איכשהו. מחליף שם מסירות עם פעולה טובה שלו. דני אולמו יכול לנצל את זה, לתת ללמין. זה מה שהוא עושה. למין ימל הראשון של ברצלונה. לבנדובסקי כובש. צריך לתת, אבל אתה יודע, קרדיט לשופט. לבנדובסקי חוגג, מחייך, למין מצטרף לחגיגות, אבל כמו שאמרת, הפעולה הכי טובה בהתקפה הזו הייתה של השופט. השאלה, מה עושים? מה עושים? אם כדור פוגע בשופט עוצרים, לא משנה מה. אבל יש פה חסימה, שים לב של השופט, ממש. שים לב פה. הנה. שם לב? כן, ברור. בוודאי. נמצא בקו שמאל. רפיניה עם כדור שהיה מיועד אולי ללבנדובסקי, אבל יוצא החוצה. קונדה לפרנקי דה יונג. שוב קונדה, זה כדור טוב לדני אולמו, אבל לא מצליח להשתלט עליו, זה בידיים של האנג יון מו. ברצלונה נהנית. אנחנו כבר נמצאים אותו בחודש אוגוסט. בלדה מגיע, מעלה כדור טוב, נגיחה של רפיניה, עולה שם גבוה מעל השאר, גם לבנדובסקי התגנב לו מאחור. עכשיו שוב יוצא קדימה למין ימל, הולך לרגל שמאל כרגיל, עכשיו עם העקב, הכדור חוזר אליו, תמיד חוזר אליו, למין עוד אחד. 2-0 ברצלונה, האיש מגנט, הילד מגנט. שים לב, גם כשהוא מאבד כבר את הכדור, הכדור חוזר אליו, הכדור נשאר אצלו, גם בטאקלים, גם... פשוט מדהים. טוב, זה חובה לצלם. וגם השער הזה גדול, יש חלק גדול גם לשוערה של סאול, אבל אי אפשר לקחת פה את הקרדיט מלמין ימל, על האיכויות, על הדבקות במטרה, ועל שמחת הנה הכדור הזה שהולך עכשיו לאמצע, ביתה לא מספיק מאיימת. צ'ו יונג ווק סוחט כאן קרן מלמין ימל, כדור טוב באמצע לבנדובסקי ואולמו. קרן שוב אנדרסון, כדור טוב ללינגארד, הנה הרוחב שלו, אבל עלה רב. פיניה מעלה את זה טוב, רוחב מדויקת, אבל ירידה מצוינת של בלדה. בלדה מהיר מאוד, עוצמתי, סוגר יפה מאוד ומנטרל את הסכנה מאזור רחבת ה-16 של ברצלונה. למין ניסה להקפיץ את זה לרפיניה, אבל פדרי, כדור נהדר עכשיו, רפיניה הקדמה גדולה מדי, הכדור הזה יוצא החוצה. הוא לא השתלט מספיק טוב בנגיעה הראשונה. רפיניה הגיע לזווית מאוד מאוד קשה, משם קשה מאוד להפקיע, אבל ראינו שוב פעם כדור עומק גאוני של פדרי. שים לב, בנגיעה איזה טאץ' נפלא. רפיניה מצליח לעבור שניים. הנה מסירה לאולמו, שוב לא מצליח להשתלט טוב ללבנדובסקי, כדור טוב לבנדובסקי, המקדמה גדולה, הקפצה שלו לידיים של קאנג יון מו. אבל זה תענוג לראות את פדרי, איזה כדורי עומק. ציון מין מגיע עכשיו, הנה הרוחב שלו, כדור כמעט גול עצמי. פוגע בקוברסי, מטייל על הקו ולא נכנס. למין מאבד עוד כדור רוחב טוב, וזה נכנס, אבל יש פה נבדל. לדעתי נבדל, אבל לא. איזה סיומת נפלאה. צ'ו יונג ווק מצמק כאן ל2-1.
ביצוע אדיר שלו בתוך הרחבה, השחקן הזה, שתכף אני אספר על הכינוי שלו. שים לב, אוהדים, יש חלק חצויים. צריך להעביר רוחב טוב, זה מה שהוא עושה. ההגנה ראת למין, יוצא לדרך, נותן לדני אולמו, שוב השתל... כדור אנדרסון, מסירה מצוינת. יש פה נבדל, כוון החלטים, טוב אליו, בלדה ברחבה, נכנס עם זה לאמצע, אבל לא מצליח לעבור, רפיניה מגיע. ימינה לקונדה, כדור רוחב שלו, רפיניה מוריד בחזה ומקבל, חזק מגיע, אז רפיניה רץ על הקו, יש לו את אולמו באמצע, הכדור הולך אליו, אולמו בימין, לא מדייק אולמו. איזו החמצה של אולמו, אבל איזו פעולה גדולה פה של רפיניה. שים לב, רפיניה גם מצליח להשיג את הכדור לפני שהוא יוצא. זה מדהים פה. איזה יופי. 45 דקות מסתיימות להן עכשיו, תהיה כאן תוספת, הייתה הפסקת מים. והנה עכשיו היציאה קדימה של הבלם, אל-ערב, הולך לשני של סאול! יזן אל-ערב, זה האיש שעושה כאן 2-2. הרגע הגדול בחייו. איזה שער נהדר. בעיטה עם עוצמה, עם דיוק. שער מושלם. הבלם הירדני בן 29. הגיע למין, מתחיל את התנועה, למין מקבל, ימין נכבוש, למין הולך לשמאל, זורק את הבלם ועושה 3-2. כוכב של המשחק. הוא שבר פה את הקרסול של הבלם לעד. גם בכלילות, שים לב באיזה כלילות. מדהים, מדהים. תכף נראה את ההטיה הזו, אבל המסירה הנהדרת של דני אולמו ולמין ימל. עם עוד פעולה, רק עכשיו הבלם קם על הרגליים, כן? זה עד כדי כך היה קיצוני. כן, האם האיש שקנה עכשיו... אז תכף נעשה לכם סדר עם החילופים. אין ספור חילופים. עכשיו צריך לספור, זה הבעיה. נכנס גם דוגנג'יץ' בצד, וגם קבוצה אחת, מחצית שנייה. קבוצה אחרת שבינתיים פרן טורס מצליח להגיע ולא משתלט על הכדור הזה. הנה הזדמנות לביתה לשער. זה כדור מעניין, פרן טורס, לא מרטין בפנים. והנה הכדור הזה לכיוונו. פורד, ילך משם לשער, רשפורד. הולך רשפורד, הכדור הזה נעדף. צ'ולוו. פעולה טובה של רשפורד. מכנף שמאל נכנס יפה מאוד למרכז, מצליח לייצר גם בעיטה. הקפצה הזו לכיוונו של העומק, הכדור לקריסטיאנסן. הולך משם לשער, קריסטיאנסן! למה לא? 4-2 ברצלונה, גם ההרכב השני טוב. כן, יוצא יפה מאוד קריסטיאנסן. מעמדת הבלם, מייצר בעיטה מ-25-30 מטרים לפינה הרחוקה. יש פה חלק גדול גם לשוער הקוריאני. שזה שוער אחר מהמחצית הראשונה. כן, הוא מגיב די באיחור, אבל פעולה טובה מאוד של קריסטיאנסן. כדור הזה, פעולה טובה, הולך עם זה לקו, רשפורד עובר, מצליח לסחוט כאן קרן, רשפורד רואים שהוא רעב ורוצה להוכיח, מניח שהוא מודע למעמדו בקבוצה, לא כאן רשפורד. כדור הזה מורחק. קסדו עד הפציעה, להזכיר, עד הפציעה שלו היה שחקן הרכב ראשון בברצלונה. כדור הזה מורחק. כדור הזה לכיוונו של גבי שמגיע עם הראש. הוא לא ידע רגל ראש. בדיוק. הוא לא ידע רגל ראש. הוא בשנייה האחרונה החליט עם הראש, וזה היה טיפה מאוחר מדי, כי הוא הגיע לזווית מאוד מאוד קשה. אין כאן נבדל כמובן, הוא נכנס לעומק בטיימינג מושלם. קשה להוציא לו את הכדור, אבל המסירה שלו לא טובה. האם יהיה פה 4-3? קריסטנסן מתקן, ושוב אל-ערב באזור.
הוא נהנה פה היום, הבלם הזה, התקפית. יכול להיות פה עם צמד. כן, טעות פה... מבחינתך, מול ברצלונה. לוקאס רודריגס הולך על הקו, פורט עם סגירה מצוינת, מאבד את זה. פורט נופל שם על הדשא, האם נפגע מאלארב. הנה טעות, רשפורד רוצה לכבוש, רשפורד עובר לשמאל, הולך לשער, הכדור שלו. ג'ופרי כבר עושה את התנועה שלו. הנה המסירה לפרן טורס, רשפורד מאחור, פרן טורס הולך לבד, פרן עושה 5. וברצלונה חוגגת על סאול. איזה יכולת אישית גבוהה של פרן, שים לב, גם העוצמות הפיזיות שלו מאוד משמעותיות בשער הזה. כן, פרן טורס גם סיים עונה צורה טובה מאוד בברצלונה, היה... שוב רשפורד עם הרבה פעולות הגנה. ג'רארד מרטין לא רוצה, גבי עובר והולך בשמאל. 6-2 ברצלונה. ושוב קרדיט לשוערים הקוריאנים שעוטפים פנימה. כן, למרות שאתה יודע, אי אפשר לקחת פה את הקרדיט גם מגבי על הסיבוב, נהדר. התנועה לעומק. שניהם בני 17. פרננדס. הנה התקפה דרך צד שמאל. גיז'רמו עם הכדור הזה לטוני בשמאל, הנה עדיפה. האם נראה כאן עוד אחד? הביתה הזו יפה. הולכת פנימה, ביצוע נהדר של ג'ונג הן מין. נכנס מחליף, מקבל כדור עומק, פס מדויק לפינה. ביצוע נהדר של הן. עכשיו מקבל הפרננדס השני ברגל ימין. פרמין בשמאל, שתי עדיפות רצופות של השוער. מחפש את פרן טורס, כדור נהדר שלו. איזה יופי. הכל בשטח קטן, ופרן טורס חד עושה כאן 7-3. ורשפורד עם בישול.